כמו שצריך. אז היות ואנחנו עומדים בימים הקדושים והידועים מאוד מאוד בין כסה לעשור, שהם ימי תשובה וטהרה, צריכים אנחנו להכניס עצמנו עמוק לעבודת התשובה והטהרה. צריך להבין מהו העניין לשוב עד השם אלוהינו. ננסה להתבונן בעבודה הפנימית של חיבור של אלוהים ושם הוויה, שהוא עניין התשובה. וכך אומרת הגמרא, תניא אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפניים ולפנים, וראיתי הקטריאל יא השם צבאות שהוא יושב על כיסא רם ונישא, ואמר לי, ישמעאל בני, ברכני. אמרתי לו, יהי רצון מלפניך, שיקבשו רחמך את כעסיך, ויגודו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך במידת הרחמים, ותיכנס להם לפנים שורת הדין. איזה קדושה עליונה, איזה אור עליון, שהיה הכהן הגדול מברך את הקדוש ברוך הוא ומגלגל המון רחמים וחסדים על ישראל. כל העניינים ברוחניות ובגשמיות, וימלא השם כל משרות ליבנו לטובה, לכל מיני דמיטב, ונחתם בספרם של צדיקים גמורים.